הבא בתור! אני רק שאלה, אם אני רוצה להעביר כספים למישהו, איך אני עושה את זה? ובכן, כדי להעביר למישהו כסף, מה שצריך זה את פרטי החשבון של האדם אליו אתה רוצה להעביר את הכסף. אפשר להעביר כספים גם דרך האתר והאפליקציה אם הצטרפת לשירות. אז, למי אתה רוצה להעביר כסף? לאחותי הקטנה. מותר לי לשאול מהי סיבת ההעברה? נפסדתי לה מרידת עדיין. מה? בסדר, זה הורדת עיניים. אם תוכל רק לדבר בקול רם יותר... הצדדתי לאחותי הקטנה בהורדת ידיים ועכשיו אני חייב ל-30 שקל! אוקיי, אני רק צריך את מספר החשבון שלה, הסניף והבנק. הנה, קח. תודה רבה, הבא בתור. מרגיש פעם מזל היום? פרחח?